לכל בית חספין שלום וברכה. ערב שבת הגדול. שבת הגדול שנעשה בנס גדול. ב10 בניסן, באותה השנה של יציאת מצרים, שחל בשבת, קושרים בני ישראל את השא, את אלוהי מצרים, לקרעי המיטה, והם מודיעים שהם הולכים לשחוט אותו, את האלוהים של מצרים, לשחוט אותו לעבודת השם. ונעשה נס גדול. הנס הגדול, כך נראה, הוא לא רק שהמצרים לא עשו להם כל רע, אלא בעיקר עצם היכולת של ישראל להתנער מהתפיסות הקדומות, אלו ואלו עובדי עבודה זרה, אומרים רבותינו, להתנער מכל התפיסות הקדומות, מהפחד מהמצרים, לעמוד מולם ולהצהיר בכל רם שהם עבדי השם, מאמינים בהשם, בצור ישראל וגואלו. אנחנו מצויים במערכה ארוכה למעלה משנתיים. עם ישראל ספג מכה, אבל הוא התנער כלוי, התנער כארי שואג, והוא מכה באויביו. ואנחנו רואים בניסים גלויים של ריבונו של עולם. הקדוש ברוך הוא מאיר פניו אלינו, מראה לנו ניסים של פורים ושל פסח, ואולי ניסים גדולים מהם. אנחנו גם רואים את ההתעוררות העצומה בעם ישראל, את הכוחות הגדולים, את תעצומות הנפש, וזו ההזדמנות להזכיר גם את תעצומות הנפש של הקהילה שלנו, את כל המגויסים בסדיר, במילואים, בקבע, אנשי המשטרה, אנשי היחידות האזוריות, אנשי הצחי, אנשי הרפואה, וכמובן הנשים המגויסות שהן מחזיקות את העורף, מחזיקות את היישוב שלנו, את המשפחות שלהן, בגבורת נפש כל כך משמעותית. הערכה עצומה לכל אלו, וזו הזדמנות גם לומר שעם כל מה שאנחנו רואים הרבה עזרה ביישוב שלנו נפלאה, צריך לשים לב עכשיו במיוחד לקראת פסח, האם יש צורך בעזרה, לשאול, להתעניין. כל התעצומות הגדולות הללו שאנחנו רואים וחווים, אנחנו מודים לריבונו של עולם. אנחנו נמצאים בימים מיוחדים במינם, ימים מורכבים, יש גם כאב, ואנחנו יודעים לכאוב את הכאב, יש מחירים, ואנחנו מתעוררים מתוך כך גם להתפלל לריבונו של עולם. שום דבר לא מובן מאליו, אבל הקדוש ברוך הוא ממשיך להאיר פניו אלינו, אנחנו מודים לו על כך, מתמלאים באמונה. פסח הוא חג האמונה, המצה היא אוכל האמונה, כמו שאומר הזוהר הקדוש. נתמלא בעזרת השם באמונה גדולה בריבונו של עולם, באמונה גדולה בגאולה. נכיר בימים המופלאים שאנחנו מצויים בהם, נכיר בכוחות הנפש העצומים של עם ישראל, בפנימיות האדירה של עם ישראל, מי הוא, מהם כוחותיו, מהם הכוחות של הקהילה שלנו, ובעזרת השם מתוך כך נגיע לחגוג את חג החירות, ויתקיים בנו בעזרת השם בניסן נגאלו, בניסן עתידים להיגאל בעגלה ובזמן קריב. שבת שלום וכל טוב.